Je suis très content de vous retrouver, très content de revenir à Tel Aviv. Je vous donne rendez-vous le 8 août au Parc Expo pour un concert de folie. כמה שבועות לפני בואו לישראל הקליט פטריק ברויאל קליפ שרמנטי שקורא לישראלים לבוא להופעה שלו. יופי! ברויאל שממלא אצטדיונים בעשרות אלפי מעריצים, השם החם בקולנוע הצרפתי קורא לישראלים לבוא לשמוע אותו בשביל האהבה, לא בהכרח בשביל הכסף. כי כסף ותהילה יש לו בשפע. קדימה. הוא הגיע לכאן, לז'נבה, בטיסה פרטית מדרום צרפת, והוא מתארח לכמה שעות לפני ההופעה בסוויטה של 2,000 יורו המשקיפה על אגם ז'נבה. ברויאל מוכר תקליטים בלי הכרה, ממלא אולמות וגורף בכל יום קופה גדולה מאתר הפוקר שהקים ומתבסס על הרקורד שלו כאלוף העולם בפוקר. בקיצור, הוא מיליונר במו ידיו. אתה רוצה צ'חק? צ'סק? צ'חק? צ'סק? משמש. משמש. משמש! אבריקוס זה משמש! אתה רוצה משמש? ירתי בוקו. אני מדבר עברית, תחם מאוד. למה אתה רוצה לדבר עברית? פורקווה? Parce que c'est agréable de parler la langue d'un pays dans lequel on va et d'un pays qui représente quelque chose par rapport à notre histoire, à notre culture. בשמי ז'נבה מתרגשת סערה שתעמיד עוד כמה שעות למבחן את אהבת הקהל אליו. C'est dommage. Moi, c'est la 4e fois que je fais paléo. Les 3 autres fois, c'était un grand soleil, c'était fantastique. Et là, on va voir si le public a la patience d'attendre, de rester. Parce qu'il y a beaucoup de pluie, mais c'est pas le problème de la pluie, c'est la boue. עוד אנחנו מדברים ונפתחו ארובות השמיים על אצטדיון פלאו. כל אירופאי יודע שזה גשם שלא אמור להיפסק במהרה. הוא לא נולד עם כפית של זהב בפה. בן למשפחת בן גיגי, משפחה שעלתה לצרפת כשהיה בן 3. מנעוריו חלם להיות בקדמת הבמה, לשחק בטלוויזיה, בקולנוע, להיות זמר. את הפריצה הגדולה עשה בתחילת שנות ה-80 עם שיר שכלל לרוח התקופה. נשבר לי מהבחורה הזאת. שיר העצמה על פאם פטל צעירה שמקרקסת צעיר הולל. La réussite de Patrick Bruel, elle tient d'abord au fait qu'il est en totale communion avec son public, il respecte son public et il donne beaucoup. Et on le voit d'ailleurs dans tous ses concerts. Maintenant, on fait une tournée, c'est quasiment la Bruel Mania des années 90. Il fallait se quitter ce matin d'automne. Come on, she's gone. פטריק בן גיגי פיצח את הקוד להצלחה. שילוב של מילים פשוטות, מוסיקה שובבה, הופעה כובשת של חתיך עם שם כל כך צרפתי. כן, ערב הפריצה לתודעה הצרפתית שינה בן גיגי את שם משפחתו לברויאל. She's gone. Qu'est-ce que ça veut dire? Non? Brouel. Une création de Dieu. Non! Brouel, c'est vrai. Incroyable. הוא ממש לא התכוון לפרשנות העברית, מזה הוא דווקא היה רוצה לחמוק. בכלל, כשעומד מולך אלוף פוקר אתה יודע שכל תשובה מחושבת מאוד. לא מקרית, בעיקר בחיבור בינו לבין יהדות ופוליטיקה. Je vois pas pourquoi on devrait absolument mettre une valeur symbolique dans une présence. Je suis content d'être en Israël. Je suis content de partager des choses avec les Israéliens. Je suis content d'être dans une grande démocratie, où on peut parler, où on peut tout dire. Je ne suis pas forcément d'accord avec tout ce que fait le gouvernement israélien. Je ne suis pas forcément d'accord avec certaines opinions. Je suis, moi, pour la création d'un État palestinien depuis toujours. Je me bats pour ça et je pense que c'est très important, que c'est inéluctable. Voilà. Mais ça ne fait pas de mon voyage quelque chose de politique, ni quelque chose de symbolique. אף שהוא מחזיק בעמדות ליברליות, ברויאל הוא שק חבטות של הימין הקיצוני. הבדרן האנטישמי דיודונה לועג לו מעל כל במה, וברויאל מצידו מחרים כל עיר שבה יש שליטה על החזית הלאומית. On me demande pas d'y aller, de toute façon. Non. Il y a du boycott. Si, mais moi, voilà, c'est... Voilà. Mais bon, c'est pas forcément le sujet dont j'ai envie de parler aujourd'hui. Ok. Ah, ça suffit, on a assez parlé de politique. Et pour vous?
אף שהוא לא תמיד נלהב להיות בתפקיד של היהודי החם, הפרו-ישראלי, הוא נעתר לחיבוק החם שהוא מקבל מיהודי צרפת. הנה בישראל השבוע באירוע התרמה פרטי. בישראל הוא גם נעתר להזמנה של מפיק צרפתי צעיר, עולה חדש, שמאמין שיש לברויאל פוטנציאל עצום בישראל. Je reçois des coups de téléphone en disant ou khatir, etc., plein de mots, et les gens en fait qui le découvrent accrochent tout de suite. Je pense qu'il a une carrière en Israël. Je pense que c'est à vous de nous aider à la développer. Khatir, vous connaissez le mot? Matériel. Khatir. Ah non, khatir, c'est pas ça. C'est ce qu'il a dit. Les amis qui s'en vont et les autres qui restent. את הפריצה שלא עשתה השירה הצרפתית מחוץ לגבולות צרפת, עושה ברואל בקולנוע. הופעותיו בסרטים הולכות ומשתבחות, כמו התפקיד המקסים שלו בסרט שם פרטי. Parce qu'il faut voir comment tu tiens ton porte-monnaie, ton petit porte-monnaie. T'es tellement agrippé à lui, chaque fois que tu sors une pièce, on a l'impression que t'arraches un clou. T'es une pince, Pierre! ברואל חצה לו מכבר את קו ה-50, ומאחוריו 30 שנות הצלחה בלתי פוסקת. דור שלם של מעריצים, בעיקר מעריצות, הולך איתו כל השנים ואף מגדל דור חדש של מעריצות. בפסטיבל, לעת לילה, כעבור 5 שעות, הגשם רק הלך והתחזק. והוא בגשם סוחף מתמסר בפעם המי יודע כמה, התמסרות שלמה ארצי, ל-35,000 צופים רטובים עד לשעת עצמותיהם. Espérer ces flashs qui aveuglent à la télé chaque jour.